צהריים טובים לכם, שלום מלשכת הנשיא שלי באוניברסיטת בן גוריון בנגב. אני דני חיימוביץ. ואני מאוד שמח להיות איתכם היום, כולנו בבידוד, בבתים, וזה ניקח איזושהי אתנחתא כדי ללמוד קצת הצמחים. אני רוצה שאנחנו נתחיל באיזשהו מצב בואו נתחיל, כולנו נסגור את העיניים, אנחנו יושבים בבית, תשימו את הרגליים על הרצפה, ואנחנו נתחיל באיזה מין מדיטציה. בואו כולנו ביחד ניקח נשימה אחת ביחד בפנים, וננשוף. לנשום ביחד, ולנשוף, באמת תסגרו את העיניים, קח קצת זמן להירגע, ובזמן שאנחנו נושמים, ונושפים, בואו ננסה לדמיין לעצמנו מה היה קורה אם הרגליים שלנו היינו תקועים ברצפה. תנשום ותנשוף. אם לא יכולנו להזיז את הרגליים שלנו, אם היינו ממש תקועים במקום, בתוך הבידוד, בתוך הדירות שלנו, מה היה קורה לנו? איך היינו אוכלים, איך היינו מוצאים משהו לשתות, איך היינו זזים, איך היינו משנים את הטמפרטורה. ואתם יכולים לדמיין שאלו הבעיות שיש לצמח. עכשיו אנחנו בבידוד בתוך הבתים שלנו, ואנחנו דואגים איפה יהיה האוכל שלנו. אבל בדרך כלל אנחנו יכולים לזוז. אנחנו דואגים איפה אנחנו ניצור קשר אחד עם השני. אבל בדרך כלל אנחנו יכולים. אבל מה עם הצמח? תחשוב על העולם של הצמח, שהוא תקוע, מושרש באדמה, חייב להגיב לקור, חייב להגיב לחום, והוא לא יכול לברוח. אנחנו חווים את החיים שלנו דרך החושים, אבל איזה חושים יש לצמח? בימים רגילים אנחנו יכולים ללכת לים ולראות את השקיעה. האם הצמח רואה את השמש? אנחנו מריחים את הצמחים, אבל האם צמחים מריחים אותנו, או מריחים צמחים אחרים? ומה עם מוזיקה? בימים רגילים אנחנו יכולים ללכת לקונצרטים, היום אנחנו שומעים מוזיקה מהמרפסות. מה צמח שומע? וכל הזמן כשאנחנו יושבים בבית, אנחנו תואמים צמחים בכל דבר שאנחנו אוכלים. אבל האם אנחנו יכולים להגיד שלצמחים יש טעם? האם הם תואמים דברים? אבל מה עם מה שאנחנו מרגישים? אנחנו מרגישים את הדשא כשאנחנו יוצאים החוצה בין הרגליים, בין האצבעות של הרגליים. אבל האם הדשא ער לכך שאנחנו דורכים עליו? מה הוא מרגיש? ומה עם שיווי משקל? אנחנו לא כל כך שובים על השיווי משקל שלנו, ותסתכלו פה על הבלרינה, היא יודעת בדיוק איפה כל חלק מהגוף שלה נמצאת בתוך המרחב. אבל האם צמחים יודעים איפה הם נמצאים בתוך המרחב? או כשאנחנו מסתכלים ביער הזה, מה העצים, מה הצמחים השונים חשים? האם הם ערים לסביבה שלהם? ואני רוצה להתחיל עם שאלה פשוטה. מה הצמחים האלו רואים? עכשיו, לפני שאני שואל את השאלה הזאת, אנחנו יכולים לשאול מה בעצם אנחנו רואים. כשאני מסתכל מהמשרד שלי פה בבן גוריון, אוניברסיטת בן גוריון בנגב, זה מה שאני רואה. קמפוס שבדרך כלל שוקק עם הרבה אנשים, ואת השכונות של באר שבע ברקע. ואם הייתי עיוור, זה מה שהייתי רואה, שום דבר. אז אנחנו מבדילים בין לראות, בין להיות עיוור. אנחנו רואים תמונות, או אנחנו לא רואים תמונות. אבל אם היינו לוקחים מישהו שהוא עיוור, ועל ידי איזשהו שינוי עם השתלה של מצלמה, או איזשהו דרך, מאפשרים לו להבדיל בין אור לחושך, בין לבן ואפור לחושך,
האם זה נחשב ראייה? האם בשביל אותו בן אדם אפשר להגיד שעכשיו הוא לא עיוור והוא יכול לראות? אני חושב שבשבילו זה שיפור. הוא לא בדיוק 100% עיוור, עכשיו הוא יכול להבדיל בין לפחות אור וחושך. ואם היינו יכולים לאפשר לו להבדיל בין כחול ואדום, זה גם היה שיפור. שנייה אחת, אומרים לי שאני חייב לשנות פה משהו. עכשיו זה יותר טוב? שנייה אחת. כן, עכשיו יותר טוב, סליחה. אוקיי, זה פעם ראשונה, עכשיו אני רוצה לקחת שנייה אחת ולהגיד שזה הפעם הראשונה שאני מלמד מקוון. עכשיו אני חווה את החוויה של כל המרצים בארץ, שבבת אחת עברו מחוויה הפרונטלית לחוויה מקוונת. עכשיו מבין שיכול להיות בעיות לפעמים. אוקיי, אז בואו אני אחזור להוראה שלנו, בהרצאה. עכשיו אנחנו רואים שאם נאפשר לבן אדם להבדיל בין כחול ואדום, זה שיפור על רק לראות אור וחושך. אז אם נוכל להבין שלהסתכל בצבעים, להבחין בצבעים זה סוג של ראייה, ולא חייבים רק לראות בתמונות, אז אפשר להגיד שצמחים רואים. ולמה אני אומר שצמחים רואים? בואו נסתכל בסרטון הזה. זה משהו שאולי אתם חוויתם בצמחים בעדן החלון. אנחנו יודעים שהצמחים שלנו בעדן החלון מתכופפים לכיוון השמש. ואם משנים את כיוון של העציץ, הצמחים ישנו את כיוון הגידול שלהם כך שהם מתכופפים לכיוון של השמש. אז אנחנו רואים שהצמחים ערים. הם חשים את השמש ומתכופפים לכיוון שלו. ומה שאנחנו רואים כאן זה משהו שידוע שנים, יותר מ100 שנים. ואחד מהחוקרים הראשונים שתיאר את זה, זה היה דרווין. צ'ארלס דרווין כתב ספר בסוף המאה ה-19, שנקרא הכוח של תנועה בצמחים, הוא כתב את זה יחד עם הבן שלו, וזה הספר האחרון שהוא פרסם, ובתוך הספר הזה דרווין שם לב, והוא כתב שהקצה של החותלת, הקצה של הצמח, היה כל כך רגיש, שהוא היה מתכופף לאור, שהיה כל כך חלש, שלא יכולתי לקרוא את השעון ביד שלי. ומה שיש לנו פה למעלה, זה ציור מהספר של דרווין. אז אנחנו יודעים שצמחים מבדילים בין אור לחושך ומגיבים. אבל מה שאולי יותר מדהים, זה לא רק שצמחים מבדילים בין אור לחושך, הם מבדילים בין צבעים. אם נותנים לצמח בחירה בין אור כחול ואור אדום, הוא תמיד יתכופף לאור הכחול. עכשיו, יש פה בעיה באנימציה, האור הכחול היה אמור להשתנות לצד השני, אבל הצמחים תמיד מתכופפים לכיוון של אור כחול. אז מה צמחים רואים? אנחנו גילינו בעשורים האחרונים שצמחים הם מאוד מאוד רגישים לאור. הם יכולים להבדיל בין צבעים, והם רגישים לספקטרום של האור, שהוא הרבה יותר רחב ממה שאנחנו רואים. אנחנו רואים בין 400 ננומטר ל-700 ננומטר, מה שאנחנו רואים ספקטרום מאוד מאוד צר. צמחים רואים אור חיגה שאנחנו עיוורים עליהם. צמחים רואים אור אולטרסגולי, צמחים רואים אור שהוא בצד השני של הספקטרום. לנו בעיניים שלנו יש כ4 קולטני אור, לצמחים בעלים שלהם יש יותר מ-13 קולטני אור. הצמח יכול להבדיל בין אור חזק ואור חלש, הוא יכול להבדיל אם זה אור ארוך או אם זה אור לתקופה קצרה, הוא רואה כל הצבעים השונים, ולמה זה חשוב לו? כי הצמח, בגלל שהוא מושרש, חייב לדעת איפה האור נמצא. למה זה כל כך חשוב לו? כי האור בשביל הצמח זה האנרגיה, זה מה שמאפשר לו לייצר סוכרים. אם הצמח לא ידע איפה האור נמצא וכמה האור נמצא,
הוא לא ישרוד. אז לכן, מבחינת הצמח, אנחנו דווקא מוגבלים ביכולת שלנו לראות. אז אם אפשר להכיר בעובדה שצמחים רואים, בואו נשאל את השאלה, מה צמחים מריחים? ובואו תסתכלו פה בסרטון הזה. מה שיש לנו כאן זה עגבנייה, וצמח שנקרא קשות. זה צמח טפיל, שעל מנת לחיות הוא חייב למצוא צמח אחר, להתאפס עליו ולמצוץ את הסוכרים ממנו. ובואו נראה את התנועה של הקשות. מה שמתחיל בתור סיבובים אקראיים, הופך להיות הרבה יותר כיוונים, עד שהוא מוצא את הצמח. נראה את זה עוד פעם אחת. נראה אקראי, אבל זה יותר ויותר לכיוון של העגבנייה, עד שהוא תופס אותו, ומתחיל למצוץ את הסוכרים ואת הנוטריאנטים שבאים מהעגבנייה. עכשיו, השאלה היא, איך הקשות יודע איפה העגבנייה נמצא? על מנת לשאול את השאלה, מדענית עשתה את הניסוי הבא. ניסוי מאוד פשוט. בנתה מכשיר עם שלוש קופסאות, בקופסה אחת שמה את העגבנייה, קופסה השנייה שמו עציץ ריק, ובאמצע עציץ עם זרעים של הקשות. הקשר בין הקופסאות זה על ידי תעלות אוויר. וכשהקשות נבט, הוא גדל לכיוון של האוויר של העגבנייה, ולא לכיוון של העציץ הריק. אז באה ההיפותזה, הרעיון, שאולי העגבנייה מפריש לאוויר איזשהו ריח שמושך את אותו הקשות. אז עשו את הניסוי הבא. שוב, בקופסה אחת עציץ ריק, ובקופסה השנייה עכשיו הכינו מיצוי, ממש איזשהו ריח שאפשר להשפריץ באוויר של העלים של העגבנייה, ושוב הקשות גדל לכיוון של הריח של העגבנייה. עכשיו באה השאלה שאני חושב שהיא השאלה המעניינת ביותר. האם הקשות אוהב עגבנייה, או אם הקשות אוהב כל צמח שהוא ירוק? אז ניסוי פשוט. בקופסה אחת שמו עשב חיטה, סליחה, זה הלך שוב הפוך, אבל בואו נסתכל כאן. בצד אחד שמו עשב חיטה, בצד השני שמו עציץ ריק, והקשות גדל לכיוון של העציץ הריק, הוא ברח מעשב חיטה. וכמובן אם נותנים לאותו קשות את הבחירה בין עשב חיטה ורק הריח של העגבנייה, הוא הולך לכיוון של הריח של העגבנייה. עכשיו, אני לא יודע מי מכם אי פעם שתה עשב חיטה, אני פעם שתיתי כי חשבתי שזה יוריד את הכולסטרול, אבל כששותים את עשב חיטה, הריח כל כך רע, שבאמת רוצים להגיד מו. ברגע שראיתי שהקשות מספיק חכם לא ללכת של העשב חיטה, אני בעצמי הפסקתי לשתות אותו. כי אם הוא מספיק חכם להבין שזה גרוע, למה לי לשתות את זה? ניסוי אמיתי, זה התפרסם בירחון שנקרא Science, אחד מהירחונים הכי חשובים. אז מזה אנחנו רואים שהצמח מגיב לריחות באוויר, ויכול להבדיל בין משהו שמתאים לו, ומשהו שממש לא מתאים לו. מה שמוביל לי לשאלה, על מה צמחים מדברים? למה אני שואל את השאלה הזאת? זה בגלל ניסוי שנעשה גם בשנות ה-80, שגילו את הדבר הבא, שלוקחים העץ הערבה, וגילו שהעץ הערבה מותקף על ידי חיפושיות, הוא מפריש לאוויר גז, שנקרא מתלג'זמונט, הוא באמת פולט אותו החוצה מהעלים, והעץ השני קולט אותו, וכשהוא קולט אותו הגז, הוא מתחיל לייצר כימיקלים שהופך אותו לעמיד לחיפושיות. עכשיו, כשהניסוי הזה התפרסם, זה יצא המון רעש בתקשורת, כי מה שיש לנו פה הוא מאוד מאוד יפה, שאפשר להגיד שצמח אחד הוא נפגע,
והוא צורח לאוויר ואומר לחבר שלו, תצילו את עצמכם, תקשורת בין הצמחים. כשזה התפרסם, אפילו הניו יורק טיימס כתב מאמר שה-tree's bark is better than its blight. באמת היה אפשר לעשות המון anthropomorphism כאן, המון האנשה, שצמח אחד באמת מנסה להציל את העץ השני. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה קורה כאן? עכשיו, באבולוציה, יש המון מודלים איפה שיש היתרון של ייצור אחד עוזר לייצור השני. אנחנו רואים את זה גם בבעלי חיים וגם בצמחים. אבל במקרה הזה, יכול להיות שיש פתרון אחר, או יש הסבר אחר. כי כשבודקים את הענפים האחרים באותו העץ, אנחנו מגלים שעל הענפים שלא הותקפו, הם גם עמידים לחיפושיות. אז יש שתי אפשרויות כאן. יכול להיות שהעץ הזה מדבר עם העץ הזה, או יש אפשרות אחרת. יכול להיות שלעץ הזה, הענף מנסה לתקשר לענף האח שלו, והעץ השני סתם מצוטט ונהנה מתקשורת שלא היה מיועד לו. והואיל ואין לנו פסיכולוגים עצים, אני לא יכול לשאול אותו למה התכוונת, אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יודעים שהתופעה קיימת. ובכלל העניין של תקשורת דרך ריחות. הוא מוכר בכל הביולוגיה. אנחנו יודעים שאנחנו מתקשרים דרך ריחות. נגיד ביום העצמאות, כשאתם מריחים את המנגל של הטופו, או את המנגל של הבשר, מתחילים לייצר ריר, כי לא שבחרנו, זה תקשורת. בספרות אנחנו מדברים על הריח של פחד באוויר. אנחנו מתקשרים אחד בשני על ידי פרומונים. צמחים גם כן מתקשרים על המצב הפיזיולוגי שלהם דרך ריחות. ההבדל פה הוא שאנחנו יכולים להבדיל באלפי ריחות שונים, ועד עכשיו אנחנו רק גילינו שצמחים מריחים או מגיבים לכ-10-20 ריחות שונים. אבל עדיין הצמח יכול להריח אחד את השני ולתקשר דרך ריחות. בואו נלך לחוש אחר, מה צמח מרגיש? בואו תסתכלו בסרטים הבאים. בואו נראה את הלוכד הזבובים. ומה ששמעתי בכל אחד שמסתכל עכשיו זה אוי. נגיד, לאף אחד לא אכפת לו מהזבוב, אבל מהחיה הקטנה הזאת, כולם אכפת. אני לא מבין למה את הבדל, שניהם זה אוכל בשביל הלוכד, הזבובים, הווינוס פלייטשאפ. אבל תשימו לב, הוא לא נסגר מיידי. הוא מחכה עד שהטורף, הנטרף, נמצא באמצע. אז יש פה חוש מישוש, וגם יכולת להבין מיקום, ורק אז הוא מחכה לסגירה. אז הצמח ודאי שהוא ער למה שהוא מרגיש. עכשיו, אנחנו יודעים בהורות שאסור לשקשק את הילדים שלנו. זה לא בריא לשקשק. התברר ששקשוק גם משפיע על צמח. בואו תסתכלו פה בשתי עציצים של צמחים, זה צמח שנקרא רבדופסיס, זה צמח כמו חרדל בר שאנחנו מגדלים במעבדה. שתי העציצים פה, הצמחים פה והצמחים כאן הם בני 7 שבועות. ההבדל היחיד ביניהם, שפה המדען נגע בהם עם היד 2-3 פעמים ביום, ופה לא נגעו בהם. למה יהיה אכפת לחרדל הזה, הרבידופסיס, שמדען משקשק אותו עם היד 3 פעמים ביום? האמת היא שהוא לא יודע שיש נגיעה עם היד, אבל מה הוא חושב, מה הוא מרגיש? אולי זה הרוח. מה קורה לעץ שגדל בעמק? הוא גדול, גבוה, עם נוף מאוד מאוד גדול ומפותח, ואותו סוג של עץ בקצה ההר, הוא קטן,
נמוך, שמן, עם מעט ענפים. אינטואיטיבית, אנחנו חושבים שלרוח פגע בעץ. זה לא שהרוח פגע בעץ, הצמח הרגיש את הרוח, ושינה את ההתפתחות שלו על מנת לשרוד. במקום להתארך, הוא השמין, והוא רק הוציא מעט ענפים. אם הוא היה ממשיך את אותו צורת הגידול, להיות גבוה, רזה עם המון ענפים, הוא היה נופל, הוא היה מת. אז הצמח הרגיש את הרוח, ושינה את ההתפתחות שלו על מנת לשרוד. ועם זה אני חוזר במה שדיברתי בהתחלה. ההבדל הגדול בין צמחים ובעלי חיים, שהצמח הוא מושרש באדמה, אין לו יכולת לברוח. אם אתם נמצאים בסביבה לא מתאימה לכם, אתם יכולים לברוח. אתם יכולים ללכת למכולת, אתם יכולים ללכת לשים סוודר, אתם יכולים ללכת למקום אחר. העץ הזה, תקוע במקום, חייב להתאים את עצמו בסביבה, וכשהוא מתאים את עצמו בסביבה, הוא משנה את הביולוגיה שלו, על מנת לשרוד. ולכן הוא מאוד מאוד ער למצב הרוח, ואז משנה את הגידול שלו בהתאם לסביבה. אז מה צמחים מרגישים? הם מרגישים מגע, הם מרגישים את הרוח, הם מרגישים שינויים בטמפרטורה, הם אפילו מרגישים כשאוכלים אותם, כשקוראים להם את העלים. מה שמוביל אותי לעוד שאלה, ואולי השאלה האחרונה שנדבר עליה, כי הזמן שלנו קצר, מה הצמחים שומעים? ואני רוצה לשאול אתכם, ואולי תכתבו בפייסבוק, איזה סוג מוזיקה אתם חושבים שצמחים שומעים? או יותר נכון, איזה סוג מוזיקה אתם חושבים שצמחים מעדיפים? בואו נראה מה התגובות שלכם. אני רואה שיש פה אנשים שחושבים שצמחים אוהבים מוזיקה קלאסית. אני רוצה להגיד לכם משהו, ואני אתחיל עם הסוף. צמחים לא אוהבים מוזיקה. אמנם יש אלפי מחקרים שמראים מה הצמחים רואים. יש אלפי מחקרים שמדברים על מה הצמחים מריחים. יש רק מספר מועט של מחקרים שטוענים שצמחים אוהבים מוזיקה. ואיכשהו, בכל אחד מהמחקרים האלו, הצמחים העדיפו את המוזיקה שהמדען מעדיף בעצמו. עכשיו, למה אנחנו בכלל חושבים שצמחים אוהבים מוזיקה? הרבה זה בגלל הספר הזה, המוזיקה והצמחים, שהתפרסם בשנות ה-60. מעט אנשים קראו את הספר הזה, אבל לצערנו, או מי שקרא את הספר זה אנשים שכתבו את הספר החיים הנסתרים של הצמח, והם ציטטו את הספר הזה בתוך הספר שלהם. מה יש כאן בתוך הספר הזה? הספר הזה נכתב על ידי האישה הזאת, קוראים לה דורתי רדלק. היא הייתה אישה בקולורדו בתחילת שנות ה-60. היא חזרה כשהיא הייתה בגיל 50 לעשות תואר שני במוזיקולוגיה, וכחלק מהתואר שלה היא הייתה צריכה לעשות פרויקט במדע. זה סיפור אמיתי. תחילת שנות ה-60 היה איזו זמן מאוד סוער בארצות הברית, היא הייתה אישה מאוד קונסרבטיבית, נוצרייה אדוקה, היא חשבה שמוזיקת רוק אנד רול זה מסוכן לנוער של ארצות הברית, והיא רצתה לעשות ניסוי שיוכיח שמוזיקת רוק אנד רול זה מסוכן. עכשיו, מתודולוגית, אנחנו יודעים שלעשות ניסוי על מנת להוכיח היא פגום מיסודו, אבל זה מה שהיא עשתה, וכאן אנחנו רואים את הניסוי שלה, 4 צמחים. זה, אני חושב, ג'ימי הנדריקס, זה לד זפלין, זה מוצרט, וזה רבי שנקר במוזיקה קלאסית הודית. אנחנו רואים כאן שג'ימי הנדריקס ולד זפלין לא בדיוק שרדו. עכשיו, זה קצת בעיה לעשות
ניסוי עם 4 צמחים. בתוך הספר היא כותבת שהיא בדקה כמות המים בתוך העציץ עם האצבע שלה. היא ניסתה לפרסם את זה במאמר ולא הצליחה, ולכן היא כתבה את הספר. והספר הזה יצא המון רעש, כי זה יוצר את התחושה שבאמת רוק אנד רול זה מסוכן. ולקרוא את הספר הזה ולחשוב על זה, אני חושב שאני ורוב החברים שלנו צריכים להיות ממש גמדים או מתים. אבל בואו נחשוב על מה הבעיה כאן בניסוי הזה. מה אנחנו למדנו על מה צמח מרגיש? הוא מרגיש רוח, הוא מרגיש ויברציות. אם היא לקחה את הצמחים שלה ושמה את הרמקול בדיוק לידם, מה היא עשתה להם? היא שקשקה להם. ולכן הם היו מאוד מאוד קטנים. אני חייב להגיד שאין אף עדות שלצמח יש טעם מוזיקלי, ותחשבו על זה מבחינת אבולוציה. אם צמח שומע, הוא לא שומע מוזיקה. מוזיקה קלאסית נמצא איתנו 300 שנה, 400 שנה, 200 שנה. זה לא גורם אבולוציונית שעושה סלקציה לצמח. אם צמחים שומעים, הם שומעים דברים שיאפשרו להם לשרוד יותר טוב. כשכתבתי את הספר שלי לפני 7 שנים, אני כתבתי שצמחים הם חירשים. אני רוצה להגיד לכם משהו, טעיתי. באותו עת לפני 7 שנים, לא היו עדויות שצמחים יכולים להגיב לקולות. אבל בשנה, שנתיים האחרונות, התחיל קמצוץ של מחקרים שמראים שצמחים כן שומעים. אבל מה הם שומעים? הם או שומעים על זרם של מים באדמה, ויש מחקר אחד שמוכיח את זה, ויחד עם עמיתים שלי באוניברסיטת תל אביב, אנחנו הראינו לפני שנה שצמחים שומעים מאביקים, או צמח מסוים שנקרא נר הלילה, כשהוא שומע מאביק, הוא מייצר יותר צוף, שזה תגובה הגיונית. הוא שומע מאביק בא, אז הוא מייצר צוף, כך שהוא יבוא והוא יאביק את עצמו. אז האם לצמחים יש חושים? האם יש לו ראייה? האם יש לו טעם? לא דיברנו על טעם, אבל ריח וטעם זה כמעט אותו דבר. חוש מישוש, שמיעה, שיווי משקל, גם לזה לא היה לנו זמן לדבר, אבל צמחים גם יש להם שיווי משקל, אתם יכולים לעשות את זה, שים צמח על הצד, הוא תמיד יגדל כלפי מעלה, והשורשים יגדלו כלפי מטה. הצמח הוא מאוד מאוד רגיש לסביבה שלו, מאוד ער למה שקורה מסביבו. לצמח אפילו יש זיכרון. זה בעצמו יכול להיות הרצאה שלמה, אבל אנחנו יודעים שצמחים זוכרים דברים שאנחנו זוכרים. הצמח יכול לזכור מזג אוויר, הוא יכול לזכור עקות, אם הוא היה חולה, יש לו מערכת אימונית. הצמח אפילו זוכר שהאימא שלו הייתה במצב של עקה. האימא שלו יכול להעביר זיכרונות לדור הבא. אז אם לצמח יש את כל הדברים האלו, אני רק רוצה לסיים עם שאלה אחת תיאורטית, פילוסופית. אם הצמח רואה, אם הצמח מרגיש, אם הוא יכול לתקשר בריחות, האם זה מוגזם להגיד שלצמח יש תודעה? עכשיו, אני לא פילוסוף, אני בכלל ביולוג של צמחים, נשיא של האוניברסיטה. השאלה הזאת היא גדולה עליי, אני מוכן לדסקס את זה עם מי שרוצה, אבל אני חושב שזו שאלה מעניינת, שאם לצמחים יש את כל החושים שדיברנו עליהם, אם לצמחים יש כל החושים שיש לבני אדם, מה זה אומר לנו על עצמנו? איך זה עוזר לנו להבין את המקום שלנו בעולם, והמקום של הצמח בעולם? אני יכולתי להמשיך עוד הרבה זמן על זה. זה אולי יכול להיות, בואו שנייה אחת.
אני אחזור פה לזום, ואני רוצה להודות לכם שהצטרפתם אלינו פה היום. כל השבוע יהיה לנו הרצאה של אוניברסיטת בן גוריון בנגב. בוזי, שהוא עוזר לי להפיק את זה, יש שאלות שאנשים רוצים שאני אעלה עליהן? רגע, קשה לי לשמוע. אז יש לנו קצת בעיות כאן, אבל אז אנחנו נענה על השאלות בפייסבוק. בוזי, אתה שומע אותי? אני שומע אותך. שלום. יש שאלות? כרגע לא, אנחנו נאסוף שאלות. אני בטוח שיהיו. בסדר. אז תצטרפו אלינו שוב מחר בשעה 11. כל השבוע יש לנו הרצאות מיטב המרצים של האוניברסיטה. תנצלו את הזמן בבידוד כדי ללמוד משהו חדש, ואל תשכחו, אם אנחנו מסתכלים בהיסטוריה, כל המגפות נגמרו, והחברה המשיכה לתפקד בדיוק כמו שהוא היה לפני זה. אנחנו נצא מהמצב הזה, ואנחנו נצא מחוזקים. הצמח יודע להתמודד עם מגפות, גם אנחנו נדע. תודה רבה לכם. שואלים אותנו אם יהיו הקלטות, אז אפשר תמיד לחזור לסרטון הזה בעמוד הפייסבוק של האוניברסיטה. זה יהיה כאן בכל עת, וגם אנחנו נוציא גרסה מוקלטת ועם כתוביות. טוב. להתראות מחר בהרצאה של דוקטור מיכל בלרשר. סיגל. תודה רבה לכם. ביי ביי.